אנחנו צריכים את החוברת הזאת ש... אין לי חוברת, ואני לא מאלה שיודע בעל פה, אז אם מישהו יכול לחלוק אני יכול לעשות כאילו אני יודע בעל פה, אבל זה לא ילך. מה? אז רק בשביל לקרוא את המקור, אחרי זה אני אחזיר לך את זה שתוכל לכתוב. טוב, אז דיברנו בפעם שעברה, דיברנו על ה... דיברנו על השפלות שמחזיקה את הביטול. אמרנו ששפלות וביטול הם מחזיקים אחד את השנייה. שפלות זה הכלי והביטול זה האור. והביטול הוא למעשה הרצון לעשות מצווה. כן, הרצון לרדת לתוך המציאות לעשות משהו. וזה בעצם התנועה מלמעלה למטה של הנשמה עצמה, לכן זה גם נקרא אור. יחסית לכלי, שהוא השפלות, שזה התנועה מלמטה למעלה, והוא התוצר של הנמיכות שלי, של כמה שאני בעצם, הגוף והנפש הבהמית הם נמוכים. עכשיו, היום אנחנו כבר נתחיל להיכנס לשני המושגים האלה של נפש אלוקית ונפש בהמית קצת, אני חושב, אבל זה בסדר גם בלי לתפוס את הכל, יכול להיות שכבר דיברתם על זה. אז עכשיו בשביל להבין את ה... ועוד פעם, השפלות נשמע לנו להוציא מההנחה הראשונה, שההנחה הראשונה היא ששפלות זה לרדת למטה וביטול זה לעדות למעלה. זה בדיוק הפוך, ששפלות זה תנועה מלמטה למעלה והביטול הוא תנועה מלמעלה למטה. אז דיברנו פעם שעברה על כך שהשפלות מופיעה בהקשר של דוד שמעלה את הארון לירושלים, והתנועה הזאת של העלאה היא מתאפשרת בגלל השפלות של דוד. שלולא הייתה לו השפלות הזאת, הוא לא היה מסוגל לעמוד בכישלון הראשון שהיה לו בפרץ עוזה, ובלי השפלות הזאת הוא לא היה יכול לעשות את זה נכון בפעם השנייה, גם לקלוט שהקדוש ברוך הוא שולח לו סימן שכבר אפשר להעלות את הארון, וגם בפועל לעשות את זה נכון, שהוא רוקד ומפזז לפני אהרון. ושבעצם זה התכונה הפנימית של מלך, של המלכות. של להיות בפנימיות תחושה של שפלות. לעומת שכלפי חוץ הוא כמובן מתנשא, הוא חייב להיראות כמו מלך. אבל כדי להיות מלך כלפי חוץ, חייב להיות בפנים תנועה של שפלות. וקשרנו את זה גם, נדמה לי, עם המאמר חז"ל, מסכת סנהדרין, שאין ממנים פרנס על הציבור, אלא אם כן יש לו קופה ששרצים מאחוריו. שיש לו הרבה הרבה על מה להיות שפל. יש לו הרבה... טוב, אז היום אנחנו רוצים לעסוק בביטול, שהוא התנועה הפוכה, מלמעלה למטה. ואנחנו נראה שהעניין של הביטול, שהוא כוח המה של האדם, כמו שמשה יגיד לנו, ונחנו מה. ממהי, הוא הכוח לעשות במציאות, הוא הכוח להיכנס לתוך המציאות. זאת אומרת, לרדת ממקום גבוה, להוריד את הכוחות של הנשמה ממקום גבוה למקום נמוך. צריך הרבה הרבה ביטול בשביל זה, ואנחנו נסביר מה כאן הכוונה. אז המקום הראשון שאנחנו פוגשים את המושג הזה, שמשה אומר שהוא ואהרון מה, אחר כך הוא אומר זה רק על עצמו, ואנחנו מה. בואו נראה את זה. ביישום מעילים, כן, זה באמצע החוברת, שמות את זין, ביישום מעילים, ויבואו כל עדה בני ישראל אל מדבר סין, אשר בין עילים ובין סיני, ב-15 יום לחודש השני לצאתה מארץ מצרים. יש לכולם? בסדר? ואילונו כל עדת בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר,
ואמרו עליהם בני ישראל, מי ייתן מותנו ביד השם בארץ מצרים, בשבטנו אסיר הבשר, ואוכלנו לחם לשובע, כי הוצאתם אותנו למדבר הזה להמית את כל הקהל הזה ברעב. מה היה עונה מישהו אחר? אז הם לא מתביישים. אנחנו רוצים אתכם בשביל להרוג אתכם ברעב. איפה הייתם ואיפה אתם עכשיו? איזה ניסים עשינו, איזה זה, איזה זה. ואתם עוד יש לכם איזה חוצפה לבוא ולהליל עלינו. זאת אומרת להתלונן על הכוונות שלנו, כאילו אנחנו רצינו להרע לכם. הרי כל החיים שלנו זה רק מסור כדי להיטיב עם החיים. אז איך אתם מעיזים כזה דבר? אז מה אומר למשה? הוא לא עונה בהתחלה, אלא הוא מקבל מיד נבואה. והנבואה היא, ויאמר השם אל משה, וצריך לשים לב, התורה נותנת לנו את הנבואה, ואחר כך היא מספרת לנו מה משה שידר מהנבואה הזאת, מה הוא הביא הלאה. אז היא מספרת לנו מה היה מאחורי הקלעים, ומספרת לנו מה היה לפני הקלעים, על הבמה. ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו למען אנסינו הילך בתורתי אם לא. והיה ביום השישי והכינו את אשר הביאו, והיה משנה על אשר ילקטו יום יום. ויאמר משה ואהרון וכל בני ישראל, ערב ידעתם כי השם הוציא אתכם מארץ מצרים, ובוקר וראיתם לכבוד השם ושמעו תלונותכם על השם, ונחנו מה כי תלינו עלינו. מה מוזר בגישה שלהם? שכשהם מוסרים את הנבואה בהתחלה, הם לא מספרים. ויש להם את הקלף ביד. כבר יודעים מה הולך לקרות. אבל הם לא אומרים את זה. מה הם אומרים? זה הכל כבוד השם, זה בכלל לא אני. זה לא שייך אלינו. שעושה טוב איננו משלו, אלא תן לו משלו שאתה בשלך שלו. אז דבר ראשון, הם יודעים מה הולך לקרות. הם יודעים שהולך להתרחש פה נס שעוד לא היה כזה נס. זה עוד לא ראיתם, שיורד לחם מן השמיים, יורד קמח כזה שקוף מהשמיים, ואפשר לטחון אותו, לעשות ממנו כל אוכל שרוצים. זה, הם יודעים את זה, והם לא אומרים מילה. מה הם אומרים? הם אומרים משהו מאוד מעניין, הם אומרים, יהיה פה בבוקר, בערב יהיה משהו, ובבוקר יהיה משהו. מה כבר מפריע עוד משהו שקורה פה? מאיפה הם לוקחים את המושג של הערב? מה אמר להם השם? ויאמר השם השם, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצאם ולקטו דבר יום ביומו. כשמשה מוסר את זה עכשיו, קודם כל לא אומר מה הולך לקרות, הוא כבר יודע שזה לחם וכו' וזה. אז הוא לא אומר להם, כי קודם כל זה הכל כבוד השם, זה לא בשבילי, וזה לא כדי להשקיט אותם, זה לא כדי להשתיק אותם, אלא אדרבה, החלק הזה נגמר ב... לא עלינו תלונותיכם כי על השם אנחנו מה, אנחנו לא עשינו פה כלום, שום דבר. אם יש לכם איזה טענות, זה לא כלפינו. זה כמעט לא נתפס שבן אדם יגיד כזה מדבר. כן? היה סיפור על רבושר, יש איזה סיפור ברבושר מפי תלמידיו, שם הסיפור מאוד נחמד שמישהו... מאוד כעס על איך שמתנהל יד עזרה בבני ברק. והוא רצה לבוא לרב אושר, צריך איזה חשמל או משהו? אז יש פה עוד איזה, אפשר לך. אז הוא היה בבני ברק, ופתחו אז סניף של יד עזרה, ואחרי כמה חודשים בא הרבי מגור ודיבר עם רב אושר ואמר לו שגם אני רוצה לפתוח בבני ברק צרכניה כזאת שזה במחיר עלות. אז דברים כאלה שהם במחיר עלות הם מאוד מאוד חיים על הקסקס. אז לא רק שרב אושר לא אמר לו אבל אתה תפגע לי במה שאני עשיתי, הוא אמר אדרבה, מגיע להם משטח, קח חצי, כאילו כל דבר, קח חצי, קח חצי, קח חצי, כאילו זה. ואז הוא שניהל את הצרכניה הזאת, אז הוא השתגע מזה, כאילו, מה, אני לא יכול לתפקד ככה. כאילו, ככה זה לא נועד לעשות רווחים, זה רק אמור לשלם את המשכורות, אבל גם אם אני אשלם את המשכורות כבר. כי רק הכל הולך לספקים כבר. אז הוא מאוד כעס, אז הוא בא לירושלים, וחיכה לרבי אושר מחוץ למקווה, שזה ידעו שזה זמן שאפשר לדבר אותו כשהוא יוצא מהמקווה. ואז שרב אושר פגש אותו במקווה, הוא יצא מהמקווה, הוא הסתכל עליו,
אולי לא מדגים בכל הפרטים, אבל הוא הסתכל עליו ככה ואמר, איך אתה עוזב את בני ברק, איך הצרכני עובד בלי שאתה שם, למה באת לפה, איך אתה יכול לעשות כזה דבר? צריך אחריות. מבינים? הוא בא בשביל לצעוק עליו, מה אתה עשית? אתה לא אחראי. אז הוא אומר לו, אתה לא אחראי, כאילו מראש, הוא אומר, מה אתה עושה פה? אתה לא אחראי. אז קצת בלבל אותו. אז הוא אומר, לפני שהוא הספיק עוד לשטוח את הטענות שלו, אז רב אושר אמר על עצמו, טוב, גם אני לא אחראי. כאילו, גם אני לא עושה דברים כמו שצריך באמת. אבל הנה, למרות שאני לא עושה את הדברים כמו שצריך באמת, תראה כמה דברים טובים כבר הצלחנו לעשות. עשינו ככה, יצא ככה, והיה ככה, והיה ככה, והיה ככה, התחיל למנות לו את כל הדברים, שאיכשהו אומר רב אושר, אני לא עשיתי פה כלום. ואף על פי כן, יצאו כל הדברים הטובים האלה. אז הוא הבין את הרמז, שעזב אותך מהחשבונות האלה, כאילו איך אתה חושב שזה יצא, זה קודם כל, זה לא אתה, והסיבה שאתה כל כך נרעש ונרגז, כי בסופו של דבר אתה מרגיש שזה שלך, אתה מרגיש כאילו שאתה צריך לקחת את השכר על מה שנעשה, זה מה שאתה רוצה. וכיוון שזה מה שאתה רוצה, אז אתה נורא נורא מסתבך בכל העניינים שלך. אז כאן ישר משה ואהרון אומרים, אנחנו לא עשינו פה כלום, אנחנו לא הוצאנו אתכם ממצרים, אנחנו לא עשינו את המכות, אנחנו לא התבנו את המצרים, לא עשינו שום דבר, זה לא אנחנו בכלל, לא קראנו את הים, שום דבר, זה לא קשור אלינו. אתם רוצים להתלונן? תלונו לבעל הבית, אנחנו, מה אנחנו פה בסיפור בכלל? אבל אני מדגיש את זה שהם מוסיפים איזושהי תוספת. זאת אומרת, יש להם את הקלף ביד, כלומר, היו יכולים לבוא להגיד, מה אתם רוצים? איך היה מנצח מישהו בוויכוח כזה? אני יודע מה הולך לקרות, אז תרדו ממני, כי אתם לא מבינים שום דבר, והנה עוד רגע הולך לרדת, ואנחנו הולכים להוריד לכם מן. מי יודע שזה לא הם? מי עוד שמע את הנבואה הזאת? רק משה יודע מזה. אבל לא אומר, הוא אומר, הכל זה על הקדוש ברוך הוא, וכל הכל הכל מה שקורה פה זה רק כדי שתכירו את השם. כל המטרה של כל החיים שלכם זה רק להכיר את השם. כל מה שאנחנו עשינו פה, כל מה שיש פה, כל מה שאתם חושבים, כאילו יש התחלה, אמצע, סוף לסיפור הזה, זה הכל רק כדי להביא אתכם להכיר את השם. זה המשפט הזה שבוקר, ערב ידעתם כי השם הוציא אתכם מארץ מצרים, ובוקר הוריתם את כבוד השם בשומו את תלונותיכם על השם, ואנחנו מה כי תלינו עלינו. זאת אומרת, הוא בא ואומר כאן שהרגשת המה זה שהמטרה שלי בעשייה שלי בעולם היא רק כדי שתכיר את הקדוש ברוך הוא. שאני אכיר את הקדוש ברוך הוא, שאתה תכיר את הקדוש ברוך הוא, זהו, שזה כל מה שיש פה. אין פה שום דבר אחר. זה המטרה של כל העשייה. זאת אומרת, בן אדם רגיל חושב, מה המטרה של העשייה? אז הוא אומר, אני צריך להתפרנס, אני צריך להתעשר, אני צריך להיות בריא, אני צריך זה, אני צריך זה, אני צריך זה, אני צריך זה. בסדר, הכל דבר בשביל מה, בשביל מה, בשביל מה, בשביל מה. בסוף מגיעים לה בשביל מה, אתה בסוף נכנס לקבר, אז בשביל מה זה הכל היה? לא נשאר לך מזה כלום. אז מה כן נשאר לך? מה יכול להיות הדבר היחיד שישאר לך מזה? אז הוא אומר, זה רק כדי שתכיר את הקדוש ברוך הוא. כל המטרה פה, של כל החיים, כל מה שאתה עושה, כל הפעולות, למה זה תן לו משלו שאתה ושלך שלו? כי זה לא שהוא לא מבקש ממך לעשות, מבקש ממך לעשות עולם ומלואו. אבל המטרה בכל העשייה זה רק כדי להכיר אותו. זה אומר הזוהר, זה נקרא שבשמע הקדוש הוא ברא את העולם, בגין דשמדון לי. שיכירו אותו, שיהיו מודעים שיש כזה דבר שנקרא הקדוש ברוך הוא. איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? זה צריך עוד הרבה לדבר, אבל כל דבר. איך אתה חושף את זה? בסדר, צריך לעשות חור בתוך הישות הזאת, כן? זה מה שהמגיד היה אומר, שגדולים מעשיהם של צדיקים הם מעשה שמיים וארץ. שמעשה שמיים וארץ, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא עשה מאין יש. והיהודי, הצדיק, מה הוא, כולם צדיקים, הוא עושה מהיש עין. הוא הופך את הגלגל אחורה. זו המטרה של העולם. לגלות איפה הקדוש ברוך הוא מסתתר פה. היה לו גם משל בשביל זה. שאומר שהעולם זה כמו משחק מחבואים אחד גדול. והבאס הכי גדולה של ילד במחבואים זה שהוא הולך להתחבות. הוא התחבא כל כך טוב שלא מוצאים אותו ושוכחים ממנו. ואז אף אחד לא מחפש אחריו. אז הוא אומר, הקדוש הוא התחבא פה מאוד מאוד טוב. הוא התחבא כל כך טוב ששוכחים לחפש. וזה הכי מתסכל מהכל.
אז אומר, העבודה שלנו זה הפוך, זה להפוך את היש לעין. מה זה להפוך את היש לעין? לגלות את השם שנמצא מאחורי כל דבר. זה בעצם תכלית העבודה. כל השאר זה רק, זה פרטים. אף אחד לא שחרר אותך מלעשות את הפרטים, אבל תבין שהמטרה, התכלית בכל דבר, זה להגיע למצוא אותו. זה הכל. אז כך הוא אומר להם בעצם משה. אבל אמרתי שהוא מוסיף פה איזה משפט שלא ברור מאיפה זה לקוח. מה המשפט הזה? שגם בערב, גם בערב, לא רק בבוקר, כמו שהוא אמר, ולקטו דבר יום ביומו, אלא שיש פה ערב וידעתם כי השם הוציא אתכם מארץ מצרים, ובוקר וראיתם את כבוד השם. ואז מה קורה? ואז משה מרחיב, אחרי שהוא אומר, ואנחנו לא צד בסיפור הזה, עכשיו אני אספר לך, אחרי שאני לא צד, שאתם מבינים, זה לא ממני, עכשיו תראו מה הולך לקרות. ויאמר משה, בתת השם לכם בערב בשר לאכול ולחם בבוקר לסבוע. בשמוע השם את תלונותיכם אשר אתם מלינים עליו, ועוד פעם, ואנחנו מה לא עלינו תלונותיכם כי על השם. מה קרה פה? מאיפה הבאת את ההמצאה הזאת? שמים לב. משה רבנו מבטיח משהו שהוא לא שמע עליו. לא שמע עליו בחיים. איפה הבאת לנו פתאום את הסיפור הזה של יהיה לכם בערב בשר לאכול? מה השם הבטיח לו? לחם. בשר הוא הבטיח? הוא אמר משהו על בשר? הוא הזכיר בכלל את הערב, הוא לא הזכיר כלום. אז מאיפה משה לוקח את הכוח הזה? מאיפה יש לו את התעוזה של לבוא ולהגיד, הקדוש ברוך הוא ייתן גם בשר? ועוד אומר, זה השם ייתן, לא אני ייתן, אני לא הולך לשחוט לכם את הבהמות. אני לא הולך לאסוף לכם, אני לא הולך לשוק. השם ייתן לכם את הבשר, אז מאיפה הוא לוקח את הכוח הזה? אז הטענה כאן היא שזה הכוח של הצדיק לגזור דווקא בגלל שהוא בטל לחלוטין. דווקא בגלל שהוא לא משייך את זה אליו. כי בסופו של דבר הוא משייך את זה אל השם. אז את זה צריך קצת להתעכב. נתן דוגמה, יש שיחה של הרבי מ... כף מנחם אב תפשינון, ששם הוא דן בעניין של 100 ברכות בכל יום, שמה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם להירא את השם. כן. אז אומרים חז"ל, אל תקרא מה, אלא תקרא 100. אז הוא אומר, בהשלה כתוב כלל, בהשלה הוא כותב, שכשכתוב אל תקרי, אין השן, אין האל תקרי בא לפסול את הראשון, אלא להוסיף עליו. בא להוסיף. אז הוא אומר, כאן יש בעיה, שהראשון והשני הם סותרים. זאת אומרת, מה שכתוב, והאל תקרי, איך שרוצה שתקרא את זה, הם סותרים אחד את השני. כי מה זה, מה השם אלוקיך שואל מעמך? זה מה? זה כוח הביטול. הוא מבקש ממך ביטול. ומה זה 100 ברכות בכל יום? זה הפוך מביטול. זה תוספת ברכה. זאת אומרת, זה לא להסתלק מן העולם, אלא זה הפוך. זה להוסיף עוד לעולם. ברכה זה בדרך כלל, קבלה קוראים זה אור מקיף. זאת אומרת, זה משהו שעד עכשיו לא היה אפשר להכניס אותו, עכשיו אני מכניס אותו לתוך המציאות. זה היה איזשהו שפע שנמצא למעלה, מחכה בתוך בריכה, זה כאילו הדמיון. הדימוי שנותנים לזה, ועל ידי שאתה אומר את הברכה, אתה שואב מתוך הברכה הזאת, שעד עכשיו אי אפשר היה להוריד ממנה את המים האלה, את השפע הזה, ואתה מוריד אותו למטה. אז המאה ברכות שאתה עושה בכל יום, זה כדי להוריד משהו למטה. זכור, זה סתירה, בגלל שמה, עוד פעם, לפי ההבנה הפשוטה, מה זה כאילו להתבטא, זה להסתלק. ומאה ברכות, ברכות זה להוריד, זה מלמעלה למטה. אז זה אחד המקומות שהוא מסביר את היסוד הזה, שביטול זה לא הסתלקות, אלא הפוך, שמישהו באמת בטל, יש לו כוח להוריד ברכה לעולם. זאת אומרת, אל תקרא מה, אלא מאה, זאת אומרת שבזכות הביטול אתה זוכה להוריד עוד יותר לתוך המציאות. אתה יכול להגשים דברים שעד עכשיו היו ארטילאים, הם היו רוחנים. אז זה בדיוק מה שמשה עושה כאן. שבזכות הוונחנו מה שלו, שהוא אומר בהתחלה, יש לו את הכוח עכשיו לבוא ולגזור, להוריד ברכה חדשה,
וזה באמת ברכה ממש, רואים אותה מלמעלה למטה. הלחם ודאי ירד מלמעלה למטה, המן ירד מלמעלה למטה. אבל גם הסלב, שהיה בא כל כמה זמן, זה היה הציפורים, זה כאילו מלמעלה למטה. עכשיו, זה אבן ופינה בשביל להבין, זה יסוד ופינה להבין את הסוגיה הזאת, שמה, שמישהו בטל הוא לא חלש, הפוך. הכוח שלו לעשות לא נחלש, אלא הוא מסוגל לעשות הרבה הרבה יותר ממה שהוא עשה עד עכשיו. זאת אומרת, מה שמעכב את העשייה שלי זה הישות שלי, לא זה שאני בטל, הפוך. אבל יש לנו איזו תמונה כזאת, שמאדם שהוא בטל, אז הוא בטל ללוקות, אז הוא כאילו מסתלק מן העולם. נכון? ככה זה נדמה. אומר לא, בגלל שהקדוש ברוך הוא לא שם אותך כאן בשביל להסתלק, הוא שם אותך כאן בשביל שתהיה צינור שדרכו עוברים דברים. אבל כל זמן שאתה לא בטל, כל זמן שאתה רוצה לקחת את הקרדיט, אתה רוצה לקחת את לגזור את הקופון על מה שעשית, אז אתה לא צינור נקי. אז אתה צינור שיש לו המון חיכוך. הוא סתום. אז כיוון שהוא סתום, הוא לא יכול להעביר כמעט כלום. הוא בכל זאת מעביר, הוא מדבר על זה עוד שהוא מעביר, אבל הוא לא מעביר את התכלית, הוא לא פועל לפי התכלית האמיתית של היכולת שלי לפעול, שזה לגלות את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שכשאני בא ואומר כל הצלחה שתהיה כאן היא לא שלי, אלא אני רושם אותה על שם השם, אז אני נהיה צינור נקי. ואז גם צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, בגלל שכל המטרה שלי להגיע לעולם הזה היה בשביל לעשות פה משהו. מה המשהו הזה? לגלות את הקדוש ברוך הוא. זה לא כאילו המשהו הזה, זה לבנות בניין. אם זה לבנות בניין, הבניין יכול להיות רשום על שמי, כתוב למעלה, כי אני בניתי אותו בשנת זה וזה. אבל אם הבניין הזה הוא כדי לגלות את הקדוש ברוך הוא, אז זו עשייה שיש לה תכלית אמיתית. וכזה דבר, אני יכול גם לגזור דברים שלא היו קודם. שלפעמים זה גם מופיע בתור שכל. בתור איזה שכל שלא היה, כאילו כשלעשות פעולה מסוימת, זה דורש איזה כוח המצאה בשכל, שלפני זה אף אחד לא ידע איך עושים כזה מין דבר, לא שמעו על כזה דבר. למשל, דוד, הרי הוא המשיך עם הסיפור של הבניין בית המקדש, הוא לא עצר עם אהרון. אחד הדברים שהוא עשה, הוא בנה את המזבח. וכדי לבנות את המזבח, אז הוא היה צריך לעשות את השיטין. השיטין זה צריך לרדת עד התהום. אז הם חפרו. קודם כל איך חופרים כזה עמוק, אני לא יודע. לכאורה, התהום זה פשוט המים שנמצאים בתהום. אז אני לא יודע אם בירושלים, אם חופרים משם, אז מגיעים לאיזה מי תהום. אבל זה קשה. זאת אומרת, זה לא פשוט לחפור לכזה עומק. בדרך כלל, אני לא יודע, לא חושב שבירושלים היו בימי קדם כאלה מין חפירות שהיו בעירות שהיו מוציאים מי תהום. אני חושב שלא. אני חושב שהכל היה בורות, שזה פשוט מתמלא ממי גשמים ומאחסנים את זה, כי המי תהום הם מאוד עמוקים בירושלים. אז כאן היה צריך לחפור, ואיכשהו הם חפרו. אבל מה לעשות שכשהם חפרו, אז זה תהום שאף אחד עוד לא נגע בה, אז כנראה שזה התפרץ בצורה מטורפת. ואיימו להציף את הכל. כאילו יוצאים מים, יוצאים, אפשר לה, הכל מוצף. אז קודם כל איך חופרים לכזה עומק, זה היה חידוש כבר. זה שכל חדש כזה, ירד להם שכל חדש איך לחפור לכזה עומק. אבל הקונץ היותר גדול היה לעצור את המים האלה. עד שבסוף בא, אני אומר, זה היה אחיתופל, ואמר, אם שם השם נמחה בשביל לעשות שלום בין איש לאשתו, אז על אחת כמה וכמה בשביל לעשות שלום בכל העולם כולו, כדי שהמים לא יטביעו כאן את כולם. אז הם זרקו איזה חרס עם שם השם, והמים באמת ירדו. אלא מה, שהם ירדו יותר מדי. אז דוד היה צריך, אז הוא חיבר את 15 שירי המעלות, כי הם ירדו יותר מדי למטה, אז כבר לא היה מים. אי אפשר היה להגיע אל התהום ממש. אז הוא אמר את 15 שירי המעלות, והמים עלו חזרה. כל זה מין שכל מאוד מיוחד, שכאילו נולד לו בזכות הרצון שלו של לקיים את המצווה. אז הוא רוצה לקיים את המצווה, אז פתאום השם נותן לו עוד מלמעלה. כאן אצל משה זה מתבטא בבשר. טוב. הם ביקשו בשר. זה לא סתם. שיא הבשר שישב,
אבל השם לא אמר לו, אבל השם לא הבטיח לו בשר. אז זה הכוח שלו, בזכות הביטול, של להוריד גם את הבשר. אמרו את השנים שהם היו במדבר, שהם הגיעו לקברות התאווה, שם הסברו שהמן לא היה כל ערב. זה היה בכמה מקומות ראיתי פעם בחודש, לא יודע, כל אחד יש שיטה אחרת כנראה. זה היה בא לפרקים, לא ידעו בדיוק גם מתי זה יופיע. ואז עבר הרבה זמן ולא היה להם מן. ולכן, בגלל זה, אז הם התאוו לבשר. לא היה להם סלב. ולכן היה להם את הסיפור הזה בקברות התאווה. טוב, אז בואו נקרא את זה עוד פעם. שעושה טוב, איננו משלו, אלא תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. וזה נקרא פעולת הטוב לשם שמיים ולקיום רצונו יתברך. ומה זה הטוב לשם שמיים? שזה רק כדי לגלות את השם. התכלית האמיתית של העשייה בעולם הזה היא כדי לגלות שאין עוד מלבדו. שיש רק הקדוש ברוך הוא. זה כיף, אפשר לעשות המון דברים. אפשר גם לבנות בניינים, זה לא סותר, זה לא כאילו בא ואומר, טוב, אז תשאר עוד פעם, הפוך. שככל שאתה יותר מבין את זה, אז הכיף הוא היכולת הזאת של לעשות ובסוף להגיד, זה לא שלי. והיא באה מכוח השכינה השורה בכל נפש מישראל. למה? למה צריך להיות משכינה? כי זה לא בא מהאדם עצמו. וזה זה, זה אבן הנגב של כל הסיפור. שאילולי היינו באים לשמוע את זה פה, לא היינו לומדים את זה מהתורה, אז לא היינו יודעים את זה. התורה מלמדת אותנו שיש כזה דבר. שמה השם הלוקח השואל מעמך, כי אם להירא את השם... זה התורה מספרת לנו שהמטרה של כל... אז שואלים, מתעזות אתה? היא כאילו זה דבר קטן, נראה את השם? כן, לפני משה זה דבר קטן. אז אם יש לך, כתוב בתניא, שאם יש לך בחינה של ביטול בעצמך, בחינה של משה בעצמך, אז ממילא זה נהיה דבר קטן. זה ההסבר של התניא. בעל שם תורה יש הסבר אחר, שאנחנו נראה בשנה השנייה, הסבר אחר לגמרי, כיוון אחר לגמרי. בכל אופן, מה? כן. לכאורה, פה אין לא מסגרת הבחינה. זאת אומרת, אני אדבר עכשיו לטוב. פעולת הטוב לשם שמיים, כן. כן. ואני מכוח השכינה, השואה בכל מקום. כן, הכוח להיות בביטול זה מהשכינה, ואני צריך לבחור להתעצם עם זה. זאת אומרת, אני צריך לבחור ללמוד תורה בשביל לשמוע את זה. אם אני לא אלמד תורה, אם אני לא אתעסק עם הנפש האלוקית שלי, שהיא באמת היא לא שלי, אבל אני יכול לבחור לעבוד איתה או לא לעבוד איתה, להתעסק בתורה, לא להתעסק בתורה, אז לא יהיה לי את זה. קפיצה לתורה לא הבנתי. כן, טוב אני אסביר את הקפיצה לתורה. אין משמעות של עשייה טוב בתוך בחירה, אין דבר כזה. להפך, אני רוצה לבחור בטוב, זה טוב מאוד. אבל יש שני סוגים של טוב. יש טוב שהוא לשם שמיים, ויש טוב שהוא טוב טבעי. עכשיו אני אסביר את ההבדל ביניהם. בשניהם אני צריך לבחור. זה לא משנה. אני, גם בטבע שלי אני יכול ללכת נגד הטבע שלי, אני יכול לא לעשות אותו. אבל כאן על אחת כמה וכמה שזה בכלל לא בטבע שלי לעשות לשם שמיים. וזה צריך לדעת את זה, שזה חידוש גדול מאוד לעשות לשם שמיים. זה בכלל לא, זה לא על הרדאר בכלל. לולי התורה הייתה ניתנה, לא היה מושג כזה. מה היה? היה רק טוב טבעי. זה נסביר מה זה הטוב הטבעי הזה. אבל לא היה יכולת לבן אדם ולבוא ולהגיד שמה שאני עושה זה כדי שלא ירשמו את השם שלי למטה. אלא רק כדי להגדיל בכבוד שמיים. זה הכל. הוא לא היה מסוגל להגיד כזו סברה בכלל. כי זו סברה הפוכה לטבע האנושי. הטבע האנושי, כמו שאנחנו נראה, הוא שאני רוצה שכן יהיה השם שלי על הדברים. איך אני יכול לא? ככה מתקדמים, לא? איך אפשר להתקדם אחרת? זה דבר נורמלי לגמרי. גם בו צריך לבחור, יש אנשים ש...
כן, אבל אם הוא איכשהו זורם עם עצמו, בסופו של דבר הוא יעשה דברים. אבל הוא יעשה אותם בשביל להדיר את שמו. בשביל לגלות את כבוד שמיים, בשביל להרבות בכבוד שמיים, לשם שמיים, זה חידוש גדול מאוד, שלא ברור בכלל מאיפה הוא בא. אז הוא כאן הוא בא ואומר, זה בא מצד השכינה, זה מכוח השכינה, שורה בכל נפש מישראל. אז יש כזה מושג ששכינה שורה בו. מה זאת אומרת שהשכינה שורה בו? זאת אומרת שיש פה איזשהו כלל אוניברסלי, השראה זה כוח אוניברסלי, זה, ככה קוראים זה בחסידות. זה נושא גדול שבאיזשהו שלב אני, אם נותנים לי פה שישה שבועות להסביר מה זה השתלשלות, התלבשות השראה, אז אני מסביר את ההבדלים ביניהם. בכל אופן, לצורך העניין כרגע זה אומר שכל אדם בכל רגע יכול להתחבר עם השכינה שבו, זה אוניברסלי, זה בכל זמן, בכל מקום, בכל מצב, זה לא משנה, ולנצל את זה, להשתמש בזה, כדי להרבות בכבוד שמיים, לעשות פעולה לשם שמיים, ולא לעשות את הפעולה הזאת בשביל עצמו. עכשיו, הוא מכניס פה בסוגריים, שזה החלק הקריטי פה, שתיתכן פעולה טובה גם מצד חלק הטוב המעורב בנפש הבהמית שבישראל, הבאה מקליפת נוגה. זה משפט ארוך, מלא מושגים, כן. אז עכשיו אין ברירה, כבר חייבים להגיד מה זה נפש אלוקית, נפש בהמית. נפש בהמית זה מה שהאדם נולד איתו, זה מה שמקיים, זה מה שגורם לשרידות של האדם, לשרידות של הגוף. הנפש הבהמית, מה שמעניין אותה, היא מאמינה בי, והיא רוצה לשרוד. זה מה שהיא רוצה. כל אדם יש לו נפש שרוצה לחיות. לא רוצה למות. והוא יעשה כל מה שהוא צריך בשביל להגן על החיים שלו. בשביל לקדם את החיים שלו. אם לא היה נפש בהמית, התינוק לא היה בוכה כשהוא רעב. פשוט מאוד. זה הנפש. זה היא. כשהתינוק מאיר אותך בלילה, כי הוא רוצה לאכול, זה בגלל שיש לו נפש בהמית. אחרת, מאיפה הוא ידע שהוא רעב? רואים זה בהמית? בגלל שגם בהמות יש להם את אותו הדבר. גם הם רוצות לשרוד. כולם רוצים לשרוד. זה כלל הראשון של החיים. שהחיים רוצים לשרוד. זה נקרא נפש בהמית. אם זה לשרוד, בדרך כלל זה הרג עובר כל הזמן. אין לזה נכון, לכן קמו כל מיני תיאוריות במאה ה-16, 17, 18 שעד אז היה איזושהי שיטה של כל דענים כבר, כן? ואז לאט לאט התחילו להבין שרגע, אולי יותר טוב לשרוד ביחד. אולי יותר קל, כן, זה מה שנקרא האמנה החברתית של, של לוק, של רוסו, של כל ההוגים של, ה, של תקופת ההשכלה, של ה... של המאה ה-17-18 ובאו והמציאו רעיון שהוא באמת נכון שאם אנחנו נשתף פעולה אנחנו נברנה חברה בסופו של דבר יותר קל לנו לשרוד אז זה מצריך מאיתנו כל אחד לוותר על חלק מהחירויות שלנו זה בעצם האמנה החברתית מה היה עד אז? עד אז היה כל עלים דבר באיזושהי צורה כזאת או אחרת זה לא שלא היו תקופות אחרות ב... בהיסטוריה של האנושות שעלו על זה, עלו על זה בכל מיני תקופות. אבל ממש להתחיל לבנות את המדינה המודרנית, שזה איזושהי מין ערבות הדדית כזאת, שהיא לא הערבות המעצבנת של יהושע, כן? ערבות אחרת, שהיא רק לשם שרידות, רק לשם הצלחה משותפת, אז זה בעצם התחיל אז, והתחילו להיבנות המדינות המודרניות, שבהן הפרט מוותר על חלק מהחירויות שלו, כדי שהוא לא יצטרך להיות בחברה שחוק הג'ונגל הוא הקובע. זה בעצם, אבל זה הכל מאינטרס, זה הכל כי אני רוצה לשרוד. כן. אני רוצה לדבר על נפש הבהמית קצת. כן. לא מובן לי למה... נפש הבהמית בעולם היא רוצה להיטיב כל הזמן. גם בעלי חיים, כל העולם מטיבים אחד לשני. אחד לשני? כן, כל הזמן. הכבשה מטיבה לבלדותיה. ואפילו הצמחייה מטיבה לבני אדם שאתם נותנים להם פרי. כל העולם כולו, כולל הדומם, הצומח והחי, יסוד הטוב הוא מה שמאפיין אותם. הבהמים הוא טוב. יש משהו יותר מעלה אולי, אבל...
הבהמי אוכל את הבהמי. הוא נוטה לשרוד, אבל הטבע שלו להתקיים הוא נטילה, כל הזמן עובדים. השמיים נותנים לארץ, לארץ ושמיים. כל העולם זה ככה. כשמדברים על הטבע בדרך כלל, אז הטבע הוא אכזר. כל העושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים. כאילו שהטבע כאן יש לו איזה רחמים, על כאן ציפור יגיעו רחמך וכולי, אז הוא מפספס את הכיוון של הטבע. הטבע בהגדרה שלו, תכף נגיע לצד השני, אבל קודם כל, הנחת היסוד היא שהטבע הוא אכזרי. אני אגיד זה בצורה אחרת. בגלל שאחד אוכל את השני. השמש מחממת, המים לחיים, המים לא מתכוונים לחיות. הדבר היחידי שיש לו איזה... שחיים גם מגינים על עצמם כדי לחיות. לא רק לפעמים הם מגינים על עצמם, ככה הם מתקיימים. זה לא לפעמים, אין שרידות בלי שאני אוכל את מי שחלש ממני, זה לא קיים. לכן אנחנו מדברים על פירמידה של חיים, כן? וככל שאתה יותר למעלה בפירמידה, איך אתה מגיע לשם? כי אתה חכם, כי אתה נבון, כי אתה בעל גדלוס, אתה עושה חסד? לא, כי אתה יודע לאכול יותר מאחרים. קשה לי להתווכח עם זה. היסוד של המשפחה, שכל דבר, יש גם דברים אחרים. לא, זה לא יש דברים אחרים. יוצא מן הכלל שהזכרת אותו, שהאימא היא דואגת לוולדות על חשבונה, אבל יודעת שזה על חשבונה, וכשזה יגיע לידי אני או הוא, זה אני, לא הוא. אין בטבע כזה מין דבר שבאופן טבעי, אם אין מספיק אוכל, אני שורד, לא הקטן, לא הצעיר. אין שום סיבה בעולם שזה יהיה ככה. למה? כי אני צריך לשרוד, זה הטבע, זה הטבע של הדבר. נכון. אבל כל החיים זה לא אני הוא. למה? כל החיים זה אני הוא. אתה התרגלת לחברת בני אדם טובים. הטבע אמיתי. מה? מה? כל התפיסה האקולוגית, כל התפיסה הטבעית היא בנויה על מה שנקרא שרידות החזק. Survival of the fittest. מי שורד? מישהו חזק, לא מישהו טוב. אין כזה דבר. אבל זה ככה זה, הוא לא מתאר לך איזה מציאות שהוא המציא אותה. הטבע שאני מכיר זה טבע שהחזק אוכל את החלש. אבל זה לא רק שם. אבל עזוב בג'ונגל, גם בין בני אדם. גם... איך זה קרה? כי זה גם חלק מהטבע. אז אני אומר, תלך לארץ אחרת, תלך לארצות הברית. תראה אם מישהו יירק עליך כשאתה תהיה חלש. לא, למה שהוא יוכל לאכול אותך? למה לעזור לך? לא רוצה בכלל. אני הולך, החברה שקורסת, מה עושים? אומרים להם, תשמעו, אנחנו נורא רוצים שתשרדו, וזה, מה פתאום? אנחנו נפרק אתכם לחתיכות, ועל כל דולר שאתם שווים, נשלם שני סנט. זה מה שעושים. זה הצורה של ההתקדמות בטבע. הטבע הוא על ידי זה שהחזק אוכל את החלש, ככה מתקדמים. דרך אגב, יש גם את המושג הזה אצל צדיקים. מה כתוב אצל צדיקים? אבל זו המציאות. זה פשוט. איך אמר לי פעם מישהו משהו מאוד יפה? לא, אמר לי מישהו משהו מאוד יפה. אמר שאתה היום רואה סרט טבע. אתה רואה סרט טבע, אז יש איזה אחד שהוא קריין, שהוא מסביר איך האריה חושב ככה, והזבר חושבת ככה, והזה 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 והזה. ואז בסוף אריה אוכל את הזבר. ואז נראה איזה מין קטסטרופה. כי הכרת את הזברה הזאת, כבר הצטובבת איתה, היא הלכה לפה ואחת שם, אתה כבר מכיר אותה ואת הצאצאים שלה וזה. הטבע אין לו כזה דבר. אין לזברה הזו שם, לצאצאים שלה ודאי שאין שם. זה לא מעניין אף אחד. זה לא אכזר וזה לא אכזר. זה פשוט ככה. שבטבע החזק שורד, זה הכל. אתה יותר חזק, אתה אוכל, אתה יותר חלש. אתה לא מצליח, אתה מת. כן? אריה שבוא ויגיד, טוב, אני עכשיו הולך באמת להיות מלך החיות ולשלוט על כולם בחצד וברחמים, אז הוא ימות אחרי חודשיים, בגלל שלא יהיה לו מה לאכול. אין כזה דבר. הוא לא אכזרי, אבל זה מידות. זה מידת הדין. זה מנצח את זה. ככה זה עובד. עכשיו, עוד מעט בוא נגיע לצד שלך, שאתה רוצה לראות משהו אחר בטבע. אבל התפיסה הפשוטה בכל
בכל הביולוגיה, הזואולוגיה, האקולוגיה, הכל, זה שככל שאתה יותר מפותח, זה בגלל שאתה יודע לאכול יותר. אתה בעצם, כל מה שיש לך, כל הכלים שיש לך, שקנית אותם, זה כדי לאכול את מי שמתחתך. עכשיו, רק אני אגיד זה שזה ככה גם אצל הצדיקים. מה כתוב? מה אמר? מה כתוב מסכת יומא? לגבי שחיטה של עם הארץ ביום הכיפורים. מותר או אסור? מותר. מותר לתלמיד חכם לשחוט עם הארץ ביום הכיפורים. ככה כתוב. דף סמך משהו. או, אז מה, מותר לשחוט אותו, להרוג אותו? מה הם מתכוונים? יש רעיון עמוק שגם זה נמצא, העניין הזה שהחזק אוכל את החלש, זה למעשה קיים גם בקדושה. שהחזק אוכל את החלש. אבל אני לא רוצה לקנות את זה עכשיו, רק מרחצי משפט, שבאמת הסדר של העולם הוא כזה שהצדיק הוא משתמש בעם הארץ, ולא הפוך. נדמה לעמי הארצות שהם משתמשים בצדיקים. אבל באמת זה בדיוק הפוך. איך אומר את זה? שאני הולך היום לאכול לחם, נגיד אחד שהוא כולו שקוע בתורה, אז הוא אוכל את עמי הארצות. מה זאת אומרת הוא אוכל את עמי הארצות? שיש אנשים שחושבים שהמטרה של העולם זה להשיג כסף. הם מבזבזים את כל הזמן שלהם, הולך לזרוע שדה ולגדל חיטה וזה, כל מיני דברים, ולהיות עשירים וזה, והם חושבים שהם מוספים. מגיעים לשמיים, שוקת שבורה. וזה לא היה מטרה של העולם בכלל. מה עושה הצדיק? הוא לא תורם שום דבר לחברה. הוא פרזיט. יושב לו בחדר ולומד. ובשביל קצת כסף, תראה כמה עובדים בשבילי. עושים לי את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. אז זו תפיסה שגם יש את זה בקדושה, עוד פעם, הוא לא עושה את זה בשביל, הוא אומר, הפוך. הבעל שם טוב לימד את זה על שכל העולם כולו מתקיים בזכות, בשביל חנין הבני, וחנין הבני מתקיים בקו חרובין משבת לשבת. מה זאת אומרת? שבאמת הקו חרובין הזה הוא לא יכול להשיג אותו אם לא יהיו משוגעים שילכו לאבד את האדמות. וילכו ויביאו את זה לשוק ויסכימו למכור את זה. שם משוגעים, מבחינת חנינה. אבל תדע לך שבאמת למרות שהוא אוכל אותם, הוא מחזיר להם הרבה הרבה יותר בסופו של דבר. שכל העולם לא מתקיים אלא בשביל שלו, בשביל שלו, ברצון שלו. בסדר. אבל יש כזה מושג, אלא מה? שהוא משתמש בזה כדי להוריד יותר. זאת אומרת, הוא משתמש בעמי הארצות, הוא אוכל אותם כדי להשיג יותר. כתוב לעתיד לבוא שזה באמת מה שכל הסיפור על הקניגיה שתהיה בין הלוויתן לבין שור הבר. מי זה הלוויתן? איפה חי הלוויתן? במים, באלמא דאיטקסיא. אלמא דאיטקסיא זה הפנימיות של התורה, זה סודות התורה. איפה השור חי? על האדמה. מי זה? זה תמידי חכמים של ניגלה. מי שוחט את מי? השור את הלוויתן. הוא מנגח אותו. אבל זה לא הורג אותו. מי שמנצח שם זה בסוף הלוויתן. הוא עם הסנפיר, הוא שוחט אותו. ואז חז"ל שואלים איך יכול להיות שיש שחיטה כשרה בסנפיר. זאת אומרת, תורה חדשה אמיתית תצא, יהיה איזה חשבון חדש. אבל כל הרעיון הוא שזה רק משל, לא התכוונו באמת שפה זה לוויתן באיזה שור שילחמו בתוך איזה קולוסאום, אלא שבסופו של דבר, כיוון שפנימיות התורה זה יותר גבוה, זה בסוף ישחט את כל תמידי החכמים של הניגלה. ככה מתארים את זה, ככה הארי מסביר את זה, וזה ההסבר של המדרש הזה. אז לא אוהבים לספר אותו, אבל זה המשמעות, כאילו הוא אוכל אותו. כל מה שלמדת הזה, ועשית ורמלת וטרחת, זה הכל, אני שוחט את זה, לוקח את זה לעצמי. זה עכשיו אני הולך להסביר את זה איך שאני מבין את זה. כאילו, על פי פנימיות התורה. אבל בסדר, יש את המושג הזה של החזק שורד גם בקדושה. אבל אנחנו רוצים עכשיו להתרגל.